זה לא עושה ככה. טוב, קודם כל אני רוצה להודות לכולכם שבאתם. אני רוצה להגיד תודה רבה מאוד מאוד גדולה לאשתי, שבלעדיה זה לא היה קורה. אני לא הייתי מארגן את זה. זה היא אשמה, וכל הדברים פה שאכלתם זה היא הכינה, אני רק הייתי הסייען. מה זה? אתה חתכת הכל. זה, חבר'ה, זה... איך אני אגיד? זה הספתח למסורת חדשה. ואני מקווה שזה יימשך. מה, אני כבר אמרתי בבית בבית החדש. בעזרת השם. ונורא כיף לראות את כולכם פה, זה ממש תענוג גדול. שבאתם מכל קצוות תבל. למה בזמן חזרו מחו"ל? מה? זה נחשב. טוב, אז קודם כל לפני אבא שלי, אנחנו באנו מהבוקר מההורים.